פרק ג' וישכם יהושע בבוקר, ויסעו מהשיטים, ויבואו עד הירדן, הוא וכל בני ישראל, וילינו שם, טרם יעבורו. ויהי מקצה שלושת ימים, ויעברו השוטרים בקרב המחנה, ויצבו את העם לאמור, כראותכם את ארון ברית אדוני אלוהיכם, והכהנים הלוויים נושאים אותו, ואתם תסעו ממקומכם, והלכתם אחריו. אך רחוק יהיה ביניכם וביניו, כאלפיים אמה במידה, אל תקרבו אליו, למען אשר תדעו את הדרך אשר תלכו בה, כי לא עברתם בדרך מתמול שלשום. ויאמר יהושע אל העם, התקדשו, כי מחר יעשה אדוני בקרבכם נפלאות. ויאמר יהושע אל הכהנים לאמור, שאו את ארון הברית ועברו לפני העם. ויישאו את ארון הברית וילכו לפני העם. ויאמר אדוני אל יהושע, היום הזה אחל גדלך בעיני כל ישראל, אשר ידעון, כי כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. ואתה תצווה את הכהנים נושאי ארון הברית לאמור, כבואכם עד קצה מי הירדן, בירדן תעמודו. ויאמר יהושע אל בני ישראל, גשו הנה ושמעו את דברי אדוני אלוהיכם. ויאמר יהושע, בזאת תדעון כי אל חי בקרבכם, והורש יוריש מפניכם את הכנעני ואת החיתי ואת החיבי ואת הפריזי ואת הגרגשי והאמורי והיבוסי. הנה ארון הברית אדון כל הארץ עובר לפניכם בירדן. ועתה קחו לכם 12 איש משבטי ישראל, איש אחד איש אחד לשבט. והיה כנוח כפות רגלי הכהנים נושאי ארון אדוני אדון כל הארץ במי הירדן, מי הירדן יכרתון, המים היורדים מלמעלה, ויעמדו נד אחד. ויהי בנסוע העם מאוהליהם לעבור את הירדן, והכהנים נושאי הארון הברית לפני העם, וכבוא נושאי הארון עד הירדן, ורגלי הכהנים נושאי הארון נטבלו בקצה המים, והירדן מלא על כל גדותיו כל ימי קציר. ויעמדו המים היורדים מלמעלה, קמו נד אחד, הרחק מאוד מאדם, העיר אשר מצד צרטן, והיורדים על ים הערבה, ים המלח, תמו, נחרטו, והעם עברו נגד יריחו. ויעמדו הכהנים נושאי הארון ברית אדוני בחרבה בתוך הירדן החן, וכל ישראל עוברים בחרבה עד אשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן.